אבא, הבאתי פה כסף, זה כלב, היה כלב. בוא, קח פה כלב, כסף, כבש, כסף, כלב, כסף, כבש, כלב, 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 כלב. אומר, היה פה כבר מישהו. מי היה? וואלה, כמי! אומר, תרגע, תרגע, הסביר. ואז הוא אומר, בא אחיך במרמה. בוא נה, יצחק נהיה מחמם, אחי. בק! בא במרמה, בוא נה, שאו אתך, אחי, נקליג, יצאת פיסטו חלבי. אתה עם כל הסערות שלך, צ'יצ'יות ככה, בא אברך הזה, שילם, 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 שילם. שילם. ככה, אתה אחי, איך הסיבוב של השתים לך, אחי. לך, לך, לך לפרדץ, יש איגץ, לך, לך. מה עשה לזה? שימי באוכל, איך סידר אותך, ראית? יוסף, מי זה, קובי? אמר לו, יעקב בשבילך. אחי קרא שמו יעקב, יקבל את זה פעמיים. את ברכית על הגב, רשמת בחולתי. נדלכתי פה. רבותיי, ואז הוא רוצה להרוג אותו. ואמר יוסף בליבו, יקרבו ימי אבל אבי ופרקה. הפרקה. פה יסי אומר, רב רפאל שמשון הירש. שקוף אש. למה הוא מסכסך? אני חייב פה שקט חברך. זה, פה חייב שקט. את הזבובים אני לא צריך לשמוע. גם הזבובים שיהיו בדלי דיבור. אומר רב רפאל שמשון הירש. יצחק רצה להחדיר את ההשקפה מההתחלה. שער כוח, תודה רבה. ואני אשם, לא אתם. יצחק רצה להחדיר את ההשקפה מההתחלה. עשיו ויעקב צווי דינים. אין להתקרב, אין להתקרב. אתה יכול לזכות את הרבים, אתה יכול לקרב. תיזהר לא להתקרב. הם פה, אנחנו כאן. גם שהם נפגשו, נשיקות. יש לי רב אחי, יש לי קול, בוא. בוא אחי, בוא אליי. בוא איתי, למחנה. לללה. תבוא אל. אמר לי יעקב, אמר לי יעקב לסבא. לך. לך. קח לך כמה מנדלינות. לך. יעקב לעשה סוכותה. מה פשט יעקב לעשה סוכותה? אומר הרבי מסתמר, ההתחברות לרשע נראית נחמדה, אבל בסוף סובלים מזה. רק מי שיודע שהעולם הזה הרי, וכל הפרסום והכבוד, יעקב נעשה סוכות, דירת הרי, דירת הרי, העולם הזה הרי, מי שחי את העולם הזה הרי, ואת העולם בנצח, הוא מתרחק מהרשע אומר הסתמר. לכן יעקב נעשה סוכותה. שמתנסים להתייפייף. שחבר'ה משלנו עולים, רבותיי, מה זה חילול השם הזה? חילול השם? איזה ראשי ואחד. זה סיפור אמיתי, זה לא בדיחה. שזה שוטר חשדו, פעם מסכה שלך? אמר לו, ואיפה הכיפה שלך? הוא שתק. היה זו נעדור רווק שאמונה בלשבס. הוא סיפר לנו שיש אחד במאה שערים שהוא קנה עם משהו, הוא רואה שוטר עם מסכה, אמר לו, מוריד לשוטרים את המסכות. מה זה השטויות האלה? תפסיק עם השטויות, זה הכל שטויות. מוריד לשוטרים את המסכות. תפסיק עם השטויות שלכם, לא אתם גם חרטה, באתה, מה זה מסכה? תראה את הפנים שלך, תוציא את השטויות שלך גם אתה. מה זה השטויות? גם אתה, גם אתה. ותוציא לשוטר, אתה לא יכול לגוע במכוערת הזאת. אל תעשו את זה, כן? פעם, אני חייב שוב פעם להדגיש, אני לא נכנס לנושאים ולא מביע דעה, אני רוצה רק את ההשקפה. ההשקפה היא רבותיי, שגם, אני אמרתי לכם כמה פעמים, המחלוקת בין גדולי ישראל דאז הייתה האם לברוח מכנסת המינים או להציל מידם של כנסת המינים. אף אחד לא אמר להתחבר לכנסת המינים. זה פרוטוקולים ומכתבים, אפשר לראות, כתבו, חזון איש, עם רבן קוטלר. תשאל אותי נשמע. כל שאלה תשאל אותי. סיכמנו. רבותיי, צריך לדעת שאנחנו נמצאים עכשיו בגלות, אבל הגלות עכשיו מתוקה, אתם יודעים למה? כי מקודם, בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות, היה אווירה והרגשה, שמע, נחמד,
תשמע, זה נחמד. זה באמת נחמד. באמת, הפיקוד העורף, הצבא, באמת, באמת, אני לא מדבר על אנשים אישית, אנשים אישית, נשמות. אבל פתאום באים לך חבר'ה שעושים טווח. טווח. מי הגיע, שאנשים באו ליש, קבלי מכות. הוא בא עם עגלה, חוזר בלי רגל. לא רק לעגלה, אל רגל, פתאום הוא לא רגל. הבן שלי נדב, היינו שבוע שבוע בהרצאה גם בדרום, באתי לכאן בהרצאה, אז הוא חזר, והיה שם הפגנות. הבן שלי נדב, דחפו אותו, ובא איזה שוטה, שם להקפס עלו פעם, פעם ועיף אותו. מזל שהבן שלי כל כך שומן. כאילו, בריא. כמוני, בקיצור. אומרים בריא להרגיע, כאילו, לא, זה לא שמן, זה בריא. ילד קטן, אתה יודע מה? מי בא? מי עובר מכות? מתי? אותנו זה מחזק. אתם יודעים למה? כי זה הכוח שלהם, עלות. זה הכוח שלהם. זה הכוח שלהם, עלות. רבותיי, הפוך, איך אמר רבי עקיבא? כולם בוכים ואני משחק. על מה אתה משחק? על מה אני משחק? שהשואל הזה בא ויוצא עם בית קודש הקודשים, שחשבתם, וואו, בטח, אוהבים אותנו, בטח, ביחד, נתקרב, נואב, נעשה שירים ביחד, הכל ביחד. זה נחמד, זה יפה. אבל בוא, בבקשה, קבל את התקשורת, קבל את...